משה קובסקי, פרויקט 315, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון, חודש טוב, ברכות על ההצטרפות לערוץ 14. תודה רבה, יקירי, חודש טוב ומבורך כמובן. שמע, אני עושה גוגל על משפט נתניהו בימים האחרונים, אני מתקשה למצוא מידע, רק... ואגב, זה בזמן שמעיד ניצב משנה משולם, נכון? שהיה ראש צוות החקירה שם. נכון, הוא היה סגן ניצב ביחה, להבדיל מיאלה, כשזה חקרו את 3,000-4,000, ביחה חקרו את 1,000-2,000. סגן ניצב מומי משולם היה ראש צוות החקירה אכן, ואנחנו מגלים באמת בעזרתו של עמית חדד שעושה עבודה מדהימה, אנחנו צוללים לאיך התחיל כל הפרויקט הזה שנקרא תיק 1,000, והדברים הם באמת מדהימים, מכיוון שאתה זוכר שרון שיש כל העניין של האם נעשו דברים ללא אישור היועץ המשפטי בממשלה. כן. מסתבר שכבר בחודש אפריל 2016 הגיע בן כספית מיודענו למשרדי יחה ומספר משולם בעדותו שערן קמין שהיה אז ממלא מקום ראש יחה ניגש אליו, הציג בפניו את העיתונאי בן כספית ואמר לו בבקשה תיקח ממנו עדות, יש לו הרבה מה לספר לך, וביחד באופן חריג הוא אומר שזה לא היה מקובל, היועץ המשפטי של יחה רב פקד אלון צרפתי ישבו ביחד עם בן כספית והוציאו דוח מפורט עם רשימת ארוכה ארוכה של רכילויות ודברים שאתה יודע, בדיעבד אנחנו יודעים שום דבר לא יצא מזה, המון המון לכלוך. זהו, אבל איך יודעים כבר בדיעבד ששום דבר לא יצא מזה? כי הדבר היחידי לא הגיע שום דבר לכתב אישום, לא הגיע שום דבר אפילו לחקירה רצינית, אבל כל זה עדיין בשלב שיש להם כרגע, זה דברים, חלק מהם זה דברים לאוסים וישנים שהיועץ המשפטי הקודם, יהודה ויינשטיין, בכלל אמר, אל תחקרו את זה, זה לא מעניין, זה זוטי דברים. אבל באותו זמן הגיע גם כזכור אביחי מנדלבליט להיות יועץ משפטי, ואנחנו יודעים לשיחה שלו לגבי שי ניצן וכו', אבל בואו כל אחד יעשה את ההקשר עם כרצונו. והם, בלי שמנדלבליט יודע, הכינו ממש תוכנית פעולה במשך חודשיים וחצי את כל מי שהם רוצים לחקור ומטלות ומשימות, והביאו את זה למנדלבליט רק בחודשיים וחצי אחר כך, וגם אז, במה שמנדלבליט כתב, לא היה אישור לחקור את כל הדברים האלה. כלומר, התחילו פעולות חקירה נגד ראש ממשלה, שוב פעם, בלי אישור יועץ משפטי הממשלה, והוא אומר, בסוף זה הגיע באיזה סוג של פרוטוקול או משהו, אם קראתי נכון, מה שאומר נכון. משולם. עכשיו, משולם גם אומר דברים מדהימים, הוא אומר משהו שמשתמע כמו, אף אחד לא אמר לנו שאסור לחקור. זאת אומרת, שינה את הכיוון, במקום שחייבים לאשר את החקירה, מספיק שלא אומרים להם שאסור, אז הם חוקרים. עכשיו, התחילו להביא עדים מסביבתו הקרובה של נתניהו, את גיל שפר שהיה ראש הסגל, ואת ארי הרו כזכור, שאחר כך הפך לעד מדינה. ובחקירות להפעיל עליהם איומים, שכאילו, לא אומרים להם, האם אתם מאשרים שהיה ככה וככה. לא, אתם הייתם בסביבת ראש הממשלה, תגידו לנו מה ראיתם דברים לא תקינים, מה הגעיל אתכם, מה היה לא במקום. כאילו מסע דייג, ועמית חדד גם קורא לזה מצוד, ממש מצוד אחרי נתניהו בתקופה הזאת של קיץ 2016, שכל המטרה זה להוציא לכלוך. עכשיו, מה שחשוב, מה שהם ניסו לעשות, התרגיל שהתביעה ניסתה לעשות, היא אמרה, כל הדברים האלה שנחקרו אז, זה מה שקוראים תיק 1,000 הישן. לא מעניין, לא הגיע לזה, אז גם אם זה נעשה ללא אישור יועץ, זה לא מעניין. אבל מה שעמית חדד מנסה להוכיח, שכבר אז, באפריל 2016, שהוא היה שם בן כספית במשטרה, הוא דיבר על מילצ'ן והדס קליין. וזה כן תיק 1,000 החדש. ואת הדברים האלה הם מסתירים על ידי חיסיון על כל החקירה. לפי מה שנטען, יש שם בתמביל החקירה הזה 51 דפים, ונתנו להם אולי איזה חצי עמוד מושפר, והתביעה עומדת על הרגליים האחוריות, ולא מוכנה... 51 עמודים שהם לא הגיעו לידי התביעה? לא הגיעו. לידי הגנה? הגנה. ההגנה דורשת את זה, והיא תדרוש את זה עכשיו עוד פעם. פעם עברתי על המעט, כן, שמצאתי... שאגב, זה חתיכת סיפור. אתה יודע, צריך לחפש בפינצטה את כל המידע... ואת התשובות, ואני רואה שבאמת ההתמקדות שם הייתה, כן היה או לא היה אישור יועמ"ש. כן, כן. משהו שאגב עולה לאורך כל הדרך ולרוחב כל הסיפור הזה, שאגב התחיל המשפט בדיון הזה של כן או לא היה אישור, סעיף 17א, השופטים הניחו את זה בצד והתקדמו עם המשפט, אבל הדבר הזה חוזר גם כאן, עוד פעם, וביתר סט, ואני קורא את התשובות. ואיך נגיד, באמת שניסיתי אבל לא השתכנעתי מהתשובות של משולה, הוא אומר כן,
היו ישיבות ומנדלבליט אמר או נתן אישור. תגיד לי מה אז כאילו יש חוק, צריך לתת אישור כתוב לפתיחת חקירה נגד ראש ממשלה. יש אישור כתוב או אין אישור כתוב? לא. אם יש אישור כתוב, אפשר לראות אותו בבקשה? מישהו יכול כבר להציג את האישור הזה פעם אחת? אנחנו ב-22 בפברואר 2023. אתם חופרים לנו פה על הדבר הזה כבר כמה שנים? מ-2017, נכון? 16. 7 שנים. חבר'ה, תציגו אישור יועץ משפטי לממשלה. תציגו אישור יועץ משפטי לממשלה. על פתיחה בחקירות נגד ראש ממשלה. אתם שמדברים על דמוקרטיה, אתם שאומרים שאתם מגני הדמוקרטיה, אתם שטוענים שאתם מגני זכויות האדם וזכויות הנחקר וכל הדברים האלה, לא מטריד אתכם שפתחו פה בחקירה נגד ראש ממשלה בלי אישור, וזה עולה פעם אחרי פעם? לא משנה איזה עד עולה לדוכן, לא משנה מה דרגתו, מהי בחירותו, כמה הוא נבר, כמה הוא הכיר, כמה הוא יודע, זה לא משנה. בסוף שואלים אותם, איפה האישור? כן, היה פה, כן, הוא אמר, כן, אז זה קרץ. מה זה פה? זה מתפרה? ככה עובדת מתפרה. ככה לא עובדת משטרה, ככה לא עובדת מערכת אכיפת חוק במדינה דמוקרטית. אתם מדברים על פולין והונגריה? תסתכלו על עצמכם. בבקשה, קוברסקי, כן. קח את זה מכאן. עכשיו, מה שראינו זה רק המנה הראשונה. עכשיו אנחנו מגיעים למנה העיקרית, שתהיה בימים הקרובים, ככה. סליחה שלקחתי את הזמן, פשוט אין לי איפה להתבטא בערב בימים האלה. עד, מעריך שתוך ימים אחדים נשלים את כל ההכנות, בבקשה. תראה, מה שבאמת הוא צריך לחקור אותו, זה על כל החקירה המשונה והמוזרה שהייתה של הדס קליין. אנחנו יודעים למשל שביקשו ממנה להביא את כל החשבוניות של מילצ'ן בהטעיה, תוך שהיא מטעה את רואת החשבון, והיא הודתה בזה בחניון בפארק רעננה בשעת ערב מאוחרת. מה זה פה? מה זה? זה מסירה של המאפיה? וככה היא הביאה את החשבוניות שמה? האלה. שמה? עוד את פעם? את כל החשבוניות של מילצ'ן, איפה היא מסרה אותם לחוקר? בחניון בפארק רעננה בשעת ערב כן, מאוחרת. כן. זה אני אחר מכיר. אחר כך... כל פעם שהייתה באה לחקירה אצל החוקרים, הייתה שם בת בית כבר בלעב, הייתה נכנסת למומי לפגישות, היא מודה בזה, לפגישות לא מתועדות, ששם כנראה נסגרו דברים, ואנחנו לא יודעים, כי אסור לעשות את הדברים האלה בלי תיעוד. לא לקחו לה מעולם את הטלפונים, לא בדקו הודעות, לא לה ולא לנהג, הרי תבין, שרון, אם היה קו הספקה, כמו שהם טוענים, במשך 5 שנים, אתה צריך לראות לזה איזה שהם רמזים בתכתובות. אני הולך להביא לך ארגז, אני הולך להביא לך קופסה, תהיה בבית, תהיה זה. לא בדקו את הדברים האלה בכלל, ואין ראיות שמראות שבכלל היה את ההספקות האלה. איך הוא הגיע לכל החישוב? איך הוא החליט ש-98% מהסיגרים שפאקר קנה לכל העוזרים שלו, כולל אלה ששלחו מכתבים שאמרו שהם כל ערב ישנו סיגר, ש-98% מהסיגרים האלה הלכו לנתניהו? מי עשה את ההחלטה הזאת? הוא ראש צוות החקירה, צריך לענות על זה. איך זה שכשהוא חקר את יאיר לפיד, ויאיר לפיד כשר אוצר סיפר לו שהוא הזמין את מילצ'ן הביתה לדון איתו על החוק, הוא לא אמר לו, לא אמרו לו החוקרים, אדוני, אתה עכשיו עובר לחקירה בעזרה. איך עשו את הדברים האלה? כל הדברים האלה, עמית חדד רוצה עוד לחקור את הניצב משנה שיושב על הדוכן, ומה אומרת לו השופטת אתמול בצהריים? אומרת לו, תתקדם אדוני, אנחנו מצפים שאתה תסיים את החקירה שלך מחר. אז הוא אומר לה, גבירתי, אני לא מסוגל לסיים אותה מחר, אני ביקשתי בין 4 ל-6 ימים, עבר רק יום. עכשיו, אם את רוצה שאני אסיים מחר, אז אני עכשיו יורד מהדוכן וזהו. הוא היה מאוד תקיף, עמית חדד, ובצדק. ולמה השופטים עושים את זה? אני רק יכול לשער. אתה יודע את כל העיתונאים שכותבים כל היום שההגנה גוררת רגליים, והשופטים גוררים רגליים. הם רוצים כבר פסק דין, אתה מבין? זה בוער כן. להם. לא ברור. רוצים שמי שעומד לדין יגן על עצמו כמו שנהוג במדינה דמוקרטית. וזה זה, זה מרגיז ומציז שהשופטים בכלל אפילו מעלים על דעתם, כאשר עולה העד הראשי שבאמת יכול להראות איך מפעל הנקניק הזה נוצר, אז הם מזרזים את עמית חדד. בושה וחרפה. כן, ראיתי שהוא כועס מאוד. שמע, זה לא, כן? זה לא נראה טוב, מה אני אגיד לך? אני ככה, אתה יודע, אתה מחפש את ה... כשמשפט מתנהל והולך ככה, אתה רוצה לראות שהשופטים נותנים לזה ביטוי. ויש נכון. פה דוגמאות למכפיר, אתה יודע, לאורך כל התקופה של העדויות וכל מה שראינו רק עד עכשיו. רק עד עכשיו. ואתה רואה שחוץ מהשופט ברם, שגם כן קצת בזמן האחרון פחות שואל שאלות לפי דעתי, אני לא כמוך עוקב, כן, אתה צריך להגיד, אתה סביב הדבר הזה, אבל אני לא רואה שם איזה, אתה יודע... בוא נגיד שהתנהלות השופטים, הטקסטים שנשמעים מפי מידת הסבלנות שלהם כלפי שני הצדדים והכל,
לא, לא ניכר שם כל ה, כל הטירוף הזה שאנחנו רואים ונחשפים אליו, גם בעדויות, גם בראיות, גם במה שנמצא וגם בעיקר במה שאיננו, כן? שוב נכון, פעם, נכון. זה ראש ממשלה. זה נכון. ראש ממשלה. הם היו צריכים להיות מזועזעים ממה שהם שומעים, ובאמת, גם אם, כמו שכולם טוענים, הם לא יכולים לעצור את המשפט, אבל רבק, יש דרכים לשופטים להביע בפני התביעה את התחושה שהם לא שבעי רצון ושצריך לחשב מסלול מחדש. שופטים עושים את זה. וטרן פיינשטיין אומר שהוא עשה את זה המון פעמים בתור שופט. זה לא שאני לא הייתי שופט, אבל כן. מקובלים עליי דבריו. אני הייתי שופט אז... כדורגל פעם, כמה משחקים בנערים של הפועל טירת הכרמל, אני לא יודע אם זה תופס. לא אותו דבר, לא אותו דבר. תגיד, תגיד, כמה זמן עוד יש לו להעיד? הוא העיד יום וחצי, ובמקור עמית חדד אמר שהוא רוצה 4-6 ימים. הם בסופו של דבר אתמול, אחרי ויכוח חריף שהיה להם השופט אצלנו פלדמן, השופט ברם אמר, טוב, אדוני מחר ייתן לנו הערכה כמה זמן הוא עוד צריך, כאילו נתן לו איזשהו מוצא. אז היום בבוקר הדיון יתחיל בעשר, הדיון התחיל בעצם, אבל אנחנו נעלה בעשר באולפן הפתוח של עורך דין כנרת בראשי, ואנחנו נדווח כמובן, וכנראה שבתחילת הדיון הוא יגיד כמה הוא צריך. לדעתי הוא צריך פחות עוד יומיים חוץ מהיום. כי באמת, הוא צריך, תשמע, נעמי משולם חקר את נתניהו, יחד עם קורש ברנור, אתם... זוכרים את החקירה הזאת ש... כן. שניצב קורש ברנור בחוצפה שאל את נתניהו אם אדוני מחזיק ארנק בכיס, זה פורסם בעיתונים, אז אתה מבין? כן, כן. בושה. ואחר כך הנהגים מספרים בשבוע שעבר, סיפרו לנו נהגי ראש הממשלה שהוא ביקש מהם ללכת לתקן לו רצועה בשעון והוא החזיר לה את ה-70 שקל שזה עלה במזומן. אתה מבין? אז זה מתנהל במשפט בישראל עם שלושה שופטים, אינסוף פרקליטים, קלדניות, מאבטחים וכולי, על זה שהנהג אומר שישרפו אותו לקנות משחת שיניים. מדהים. הנה קטע אפילו מהארץ, כן, הדיווח שלהם, סנגור של נתניהו, עורך דין חדד, החל לחקור את ניצב משנה משולם, זה היה בהתחלת חקירה נגדית, אז הוא אומר לו, עלתה טענה שיצאתם למסע דייג, לא חקרתם עבירות, אלא ניסיתם לאתר. אז משולם אומר לו, לא נכון, והוא הדגיש שהייתה מעורבות גדולה מאוד של היועמ"ש על אופן החקירה ועל גזרותיה, כנראה התכוון לנגזרותיה. בתגובה העיר חדד כי בשלבים מוקדמים, מה שאמרת לא היה ולא נברא. חדד שאל את משולם, ברח לי רגע, אם הוא ידע שחקירה נגד ראש ממשלה מכהן לא יכולה להיפתח בלי אישור של היועמ"ש, אז משולם אומר לו, אני לא מכיר את הפרוצדורה. אני לא מכיר את ה... זה לא אני מצטט, וזה לא קוברסקי מצטט. וזה לא כנרת בראשי מצטטת, זה הארץ מצטט את משולם שחקר את ראש הממשלה, ראש צוות החקירה, עונה לציטוט בפרוטוקול בבית המשפט, אני לא מכיר את הפרוצדורה, ומוסיף, אני יכול לומר שבישיבות שהייתי בהן, היועמ"ש אמר שאפשר לחקור. אתם שומעים? כתוב, הוא דיבר על דברים מאוד מאוד ספציפיים. הוא לא דיבר על לחקור את זה ששרה מייבשת פרחים. אתה יודע שעל זה הם חקרו? שמה? למה שרה נתניהו מייבשת פרחים נבולים? למה באמת? למה לייבש פרחים נבולים? אני באמת לא מצליח להבין את זה, סלח לי. זה עבירה פלילית. איפה האגודה לזכויות הפרחים הנבולים? מה, כאילו, כל אחד פה יכול פה? כי קוראים לשרה נתניהו. כן, פרחים חסרי ישע, הם כבר נבולים, למה לייבש אותם? אתה מבין? זה מצדיק, פתיחת חקירה נגד זה, מה? כן, אתה מבין מה הולך פה? בקיצור, עוד 4 ישיבות או עוד אחת ובזה זה נגמר? לא יודע, לא יודע, אנחנו נדע היום, תבואו לך. טוב, ומי העד הבא? כל הזמן אמרו לנו חכו לעד הבא. בקבוצה אלף, היא צריך להיות שלומי חכמון, שהוא חוקר מתיק 4,000, שהוא שארית של הקבוצה הקודמת, שהוא גם כן עד מפתח שחקר את שלמה פילבר. תשמע, צריך להיות פה לוליין רציני לדלג בין התיקים. אנחנו כבר יש לנו את המיומנות הזאת, לא כולם יודעים. ברור, ברור. אגב, זה לא סתם שהם זזים מפה לפה ומפה לשם. טוב, משה קוברסקי, חודש טוב. תודה רבה, נמשיך לעקוב. מתי אולפן הפתוח שלכם עולה? ב-10? ב-10, כן. 100%. טוב, יישר כוח, כל טוב.